שלום לכולן ושלום לכולם צופי וצופות ללא צנזורה, היום עוד משדר מיוחד לאור המצב עם הגברת מעוז חיים. שלום לך מעוז חיים, איך את היום ואיפה את היום? אמנם אני לא בארץ, אבל אני כל הזמן בארץ. כל הזמן מחוברת. זה סוד איפה את? לא, בבברלי אני הילס? בפיליפינים. פשוט לקחתי את הבת שלי, אף אחד לא יוכל לישון, אף אחד לא יוכל לנשום, וגם אני, ופשוט חשבתי שאם אני אצא מגבולות המרחב הפיזי של ישראל, אני אוכל להיות יותר בבהירות מה אני יכולה לעשות במצב הזה. למה דווקא הפיליפינים? כי יש לי משפחה, זה הכל, אין לי ממש... יש לי משפחה שקנתה לי כרטיס באותו יום והביאה אותי לכאן. הבנתי, אוקיי, מעניין ביותר. פריבילגיה לבחור לאן בא לי. כן, כן, יפה, פשוט הפיליפינים נשמע לי מקום גם, לא יודע, זה בטוח ליהודים שם? כן, יש פה בית כנסת, יש פה קהילה, יש פה הרבה ישראלים שעושים פה עסקים. זה לא המקום הטבעי שלי, אבל כרגע אני מודה על מה שיש לי. לגמרי. על אוקיי. ההצלחות. אז אני מבין שאת, יש לך איזשהו מיזם שאת רוצה לספר כן. לנו עליו, אז בבקשה, ספרי. כן. מעוז חיים זה השם המקצועי שלי, קוראים לי בפועל עינת פרץ, ואני מתעסקת בתודעה כבר המון שנים. אני כבר התראיינתי אצלך, זה הרעיון השלישי. המיזם שלי עוסק בלנסות לכנס 144 אנשים. קודם כל בישראל יש לו כמה שלבים, השלב הראשון זה בישראל, לאחד את הכוחות של 144 אנשי אור. כן. עכשיו, מה זה אנשי אור? בתפיסה שלי כולם אנשי אור. כולנו בנויים מאנרגיה, מאנרגיית חיים ואור אלוהי. רק יש אנשים שעשו תהליך של התעוררות יותר ונזכרו במהות שלהם, ביכולות שלהם, בידע שלהם, ויש שעדיין עוד לא נכנסו לתוך זה. בישראל יש ריכוז מאוד גבוה של אנשים שהם בתודעה גבוהה. אני אעשה איזשהו הסבר מוקדם לזה שאני מתעסקת בגיאומטריה מקודשת, בשדות, ברשתות גיאומטריות, בתוך שדות אלקטרומגנטיים. זאת אומרת שהאנרגיה במרחב היא חופשית, ומי שבתודעה מתקדמת יודע לעבוד עם האנרגיה. ורשתות גיאומטריות זה מתוך הגיאומטריה המקודשת. עכשיו, לכל דבר במרחב יש שדה אלקטרומגנטי. אוקיי, אנחנו יכולים לתת אנרגיה, השדה אלקטרומגנטי יודע לפרוק אנרגיה שלילית ולקבל אנרגיה חיובית. ככה אנחנו פורקים את כל ההיסטוריה שלנו, את המערכת השושנתית, בדרך כלל בפועל זה מה שאני עושה, מלווה אנשים במסע האישי שלהם, לפרוק את מה שהם לא שלהם ולעורר את הזיכרון מחדש. אני עובדת עם מבנה שנקרא מהות, אסנס, שהתפקיד שלו שהוא יכול לשבת ליד שדה אלקטרומגנטי של אדם, של קבוצה, של כל דבר שיש לו שדה אלקטרומגנטי, ולדייק איזה אנרגיה הוא צריך לפרוק ממנו ולהטעין אותו באנרגיה אחרת. עכשיו, אפשר להשתמש בשדה הזה ליצור המון המון דברים. אפשר ליצור הגנות, אפשר לפרוק אנרגיה שלו שלו, אפשר לעורר את הזיכרון שלו מחדש למישהו, לאזן את היסודות, יש המון המון פונקציות בתוך זה. עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי עד עכשיו טיפלתי באנשים בשדה, דרך השדה האלקטרומגנטי שלהם, והשלב הבא זה לטפל בשדות אלקטרומגנטיים. אפשר לטפל בישראל, אפשר להתעסק בשדה האלקטרומגנטי של הפלנטה. עכשיו, נלך עוד צעד אחד אחורה. ברעיון הראשון שלי אצלך, זה היה בתקופת הקורונה. אני דיברתי על זה שאין בכלל, הקורונה היא לא האישו. האישו היא שיש איזושהי מחזוריות דורית של כל 40 שנה שאנחנו חווים איזשהו נושא שמעסיק את הפלנטה הזאת. דיברתי אז על משה שיצא, שבני ישראל יצאו ממצרים, אז הייתה 40 שנה במדבר כדי לשנות דור שלא ידע עבדו. כל 40 שנה יש איזשהו נושא. הנושא של 40 שנה האלה שאנחנו כבר עשור בתוכו הוא היעדר ביטחון קיומי. 40 שנה הבאות שאחריו זה אמת, זה גילוי האמת. עכשיו, הפלנטה
שלנו כבר באיזשהו תהליך מואץ. כל מה שקורה עכשיו בישראל, ישראל זה כמו המזרח התיכון, זה איזשהו פצע מדמם ברשת, בשדה המיוחד של הפלנטה הזאת. עכשיו, מי שמבין קצת בתודעה יודע שגם בפיזיקה, שהשלם מורכב מסך כל החלקים. ומפה לקחתי את המקום הזה של אם מחברים בין כל היחידים, אנחנו כל הזמן מדברים על אחדות, אבל זה לא רק אחדות בעם בתכלס, זה בכלל תודעה של אחדות. כל אנשי האור מדברים על, פעם שאלת אותי מה, באמת עולים למימד החמישי? ואני אמרתי לא, מימד חמישי זה תודעה. זה תפיסה שאנחנו, אדמה מייצגת נפרדות, המימד השלישי מייצג נפרדות, ומה שקורה בפלנטה זה העלייה מועצת עכשיו גבוה יותר מבחינת התודעה. עכשיו כולנו שדה מאוחד. אני מורכבת בתוכי, כל האיברים שלי מורכבים, סך כל החלקים שלי יוצרים את עצמי. סך כל האנשים יוצרים את הפלנטה הזאת. סך כל הפלנטות יוצרים מערכת שמש, וככה זה תבניות שחוזרות במרחב. אז עכשיו אנחנו רוצים, דווקא בגלל מה שקורה בישראל, אחד, גם לתמוך בישראל, וגם כי אני חושב שצריך לראות מעבר לרגע הזה. כולם עכשיו מרוכזים במערכת הפחדה, כי זאת מלחמה של תודעה של פחד. כולם עכשיו בניסיון לתמוך בצבא וליצור אחדות, והכל זה נכון, הכל נכון, אבל אני לקחתי לקחתי את זה לפרספקטיבה קצת יותר גבוהה, ולהבין למה הדברים קורים, וגם לראות שנייה קדימה, לאן זה מוביל. עכשיו, אני לא אתעסק במה לאן זה מוביל, כי אני חושבת שזה, כמו שהקורונה הייתה הגל הראשון, ומלחמה הזאת עכשיו מובילה לגל שני, יהיו עוד כמה גלים ב-30 שנה האלה. וכל אלה יעברו בתוך המציאות שלנו. המיזם שלי מדבר על איך אנחנו בתוך אנשי אור, שעד עכשיו היה לנו זמן להתבחבש עם עצמנו, מי אנחנו, מה היכולות שלנו, מה הכישורים ולהתעורם, עכשיו זה הזמן שלנו לקחת פיקוד, להוביל עם כל הידע שלנו, היכולת שלנו לעבוד עם האנרגיה, להוביל את השדה המאוחד גבוה יותר. למה זה חשוב? עכשיו תחשוב שיש רשת מאוחדת של כולם, ואנחנו מושכים אותה כל פעם שיש סבל, מלחמה, הישרדות, קורונה, לא משנה מה יש בפלנטה הזאת, יש מערכת של הפקדה, היא מורידה אותנו, קורסת אותנו לקרקע, אנחנו בתוך איזה אלם, בתוך חוסר אונים, בתוך מישהו שולט עלינו. כשאנחנו מושכים את השדה למעלה, גם אנחנו מתעוררים תודעתית, אבל גם כל האנרגיה הישנה הזאת של מערכת שליטה שקיימת דרך דת, דרך שייכות של מדינה, דת, שלטון, גבולות, משפחה, כל אלה זה אנרגיה ישנה, שבתכלס היא אנרגיה זכרית, ששולטת במרחב של האנושות. שאנחנו עכשיו היא נסדקת ויש מקום לאנרגיה נשית להיכנס לתוך המרחב. עכשיו, אם אנחנו מרימים את השדה גבוה יותר, כל האנרגיה הישנה מתפרקת לה בממד השלישי של הנפרדות. אם אנשי האור, זה האסנס, המהות של הפרויקט הזה, של המיזם, שאנחנו נצליח להרים את השדה גבוה יותר, כדי שכל האנרגיה הזאת תתפרק מתחת ולא בתוך המציאות שלנו. אני מדברת איתך על 30 שנה של המון המון גלים שהולכים להיות פה. כמו שאני מבינה את זה, דרך הידע שאני מקבל, דרך מעוז חיים, יש 6 גלים משמעותיים בתוך כל ה-40 שנה במכלול. אני רוצה לכנס כמה שיותר אנשי אור, לבוא ולעבוד איתי יחד. עכשיו, העניין הוא שכל אנשי האור כבר עשו עבודה עם עצמם, אבל הם תופסים את עצמם כאינדיבידואלים. הם רואים את עצמם, אני עושה את העשייה שלי, וזהו, אבל אני מנסה להבין לאיזו תפיסה קצת שונה של, שזה חלק מהאנרגיה הישנה. אם אנחנו מדברים על אחדות, אז אחדות היא גם, זה לא הידע שלי או שלך. מה שנמצא בפלנטה זה הידע של כולם, זה לא שאתה יודע, אתה רק התעוררת קצת יותר מוקדם, או הורדת יותר ידע, אבל בפועל זה נמצא בתוך כל השדה המאוחד. אז אין, כשמדברים על אחדות לא מדברים על שלי או שלך או שיטה מסוימת, אלא יש צורך ליצור איזשהו מארג שבעזרתו אנחנו מושכים את זה יותר. אם כל אחד יהיה
בקטע שלי, אני שולח עכשיו אנרגיה לארץ ישראל, אני שולח אנרגיה לשבועים, יש בזה המון ברכה, וזה בטח שזה משפיע, אבל כשמאחדים את כל הכוחות יחד, זה עושה אפקט אחר. עכשיו, אני, בגלל שאני מתעסקת ברשתות גיאומטריות, אני רוצה ליצור 144 אנשים, מי שלא יודע, 144 אלף אנשים, אור, יש 144 אלף נקודות במוח, אומרים שכל העולם מתקיים על ידי, מחזיק על ידי 144 צדיקים, זה איזשהו מספר שחוזר על עצמו. 144 או 144 אלף? כי אני שמעתי 144 אלף. 144 אלף, אבל מכיוון שזו אותה תבנית, קודם כל אנחנו נתחיל ב-144. שלב ראשון, השלב הראשון של הפרויקט הוא ליצור שדה מאוחד, רשת גיאומטרית, בין 144 אנשים שהם מחזיקים תודעה גבוהה. מה זה אומר? שהם לא צריכים לעשות איזשהו מעשה פיזי, הם צריכים להחזיק תודעה של אחדות, של מודעות, של ידיעה פנימית שהתדם התודעתי שלהם גבוה יותר, אני יוצרת איזשהו שדה אלקטרומגנטי בין כולם, ושמה את המבנה מהות מול השדה הזה. עכשיו, אתה מכיר את הקונספט הזה של מי יוצר במקווה? של מה? במקווה. לא, משהו לא הבנתי מה אמרת לפני המקווה, משהו שר? מי יוצר, מי אוצר. מי אוצר, כמו treasure, כן, treasure water. כשהולכים למקווה, אתה טובל במים, אבל זה מים רגילים בפועל, לידם נמצאים מי אוצר. המי אוצר מעוררים את הזיכרון, את הידע של המים שלידם, להיות באנרגיית חיים או במוארים יותר, תיאורים יותר או מה שזה. זה אותו אפקט. כן. אתה לוקח שדה אלקטרומגנטי שיש בו קבוצת אנשים, או אדם אחד, זה לא משנה, שדה אלקטרומגנטי, ואתה שם את המבנה מהות. כן. מבנה מהות הוא שדה אלקטרומגנטי שמכיל 100% אנרגיית חיים ואור אלוהי, שזה אותו דבר, ומכיל בתוכו 144 רשתות גיאומטריות שמקוברות ל-144 סלילי ה-DNA. בתוך סלילי ה-DNA יש את כל הידע של היקום, של הבריאה, של כל היש. אוקיי? אוקיי. כשאתה שם מהות, זה כמו המי יוצר, והשדה האלקטרומגנטי זה המים. כשאתה שם את מהות ליד השדה הזה, הוא משנה את התדר שלו. הוא תורם ממנו את המים. כמו עם המדיטציה שאמרו שבלא יודע, באמריקה, בוושינגטון, זה 4,000 איש עשו מדיטציה ביחד, וכתוצאה מזה הפשיעה ירדה ב-90%, ולא היה רציחות, ולא היה כלום. שמעת על זה? זה ידוע מאוד, מפעם כבר. אוקיי, לא שמעתי על זה, אבל הרעיון הוא שיש איזשהו כוח שמחברים את הכל. אבל זה לא אותו אפקט, זה דומה, אבל המבנה משנה, מעורר את הזיכרון של המבנה של ידו, בסדר. למהות שלו. סבבה, בואי רגע נתקדם ברשותך, בואי נגיד שנייה, תעשי סטופ בהסברים ותקפצי קדימה, נגיד שעכשיו 144 איש ראו את זה ואומרים אני רוצה, תבחרי אותי, אני רוצה, תכלס, מה לעשות, איך לעשות, לפנות אלייך, לא לפנות אלייך, לצלצל אלייך. יש קישור לכניסה להרשמה, יש טופס כזה בגוגל פורם, אתה נכנס ממלא את הפרטים שלך ויש הצטרפות לקבוצת וואטסאפ, אוקיי? ברגע שאנחנו 144 ואפילו קצת יותר, אנחנו מתחילים לייצר מבנה, שדה אלקטרומגנטי בין כולם, שהוא מחבר את האנרגיה, את התדר, את התודעה של כולם, והוא מתחיל למשוך את השדה למעלה. אוקיי? כל עוד אנחנו מחזיקים אותו, הוא יוצר תמיכה במציאות בארץ ישראל. עכשיו, זה מאוד משמעותי. השלב הבא הוא לא רק ישראל, השלב הבא הוא להרים את הקונספט הזה וליצור את זה גם בעולם. במדינות אחרות, ביבשות אחרות, כבר יש לי אנשים מניו זילנד, מטורקיה, מארצות הברית, מכל מקום, אני מהולנד, מתחילה לגייס אנשים, שהמיזם הזה יהיה בכל מקום, כי מה שהולך לקרות, מה שהתחיל כבר, לא קורה רק בישראל, הוא מתחיל להדהד בכל הפלנטה. אז אני, המיזם הוא לתמוך במציאות שלנו, כל האנרגיה הזאת שמתפרקת עכשיו, של סבל, של שליטה, היא תתפרק לא בתוך המציאות האישית שלנו, אלא מתחת. ברור. כדי שנעבור 30 שנה האלה, אוקיי. באיזשהו שפיות. כן, עכשיו תגידי, אותם אנשים שצופים,
נגיד שתקבלי מ-500 איש, אז, או לא משנה המספר, האם, איך בן אדם יודע שהוא מתאים לזה? האם יש לך איזה שלוש שאלות שבן אדם צריך לשאול את עצמו? כל אחד שהתעורר למודעות עצמית, שעשה איזשהי תהליך עם עצמו. אבל מה זה מודעית עצמית? לדעת שאתה הנשמה בגוף, אבל אני נגיד יודע את זה, ואני כל היום רק בתוך האגו ובתוך המחשבות, אז אני לא חושב שאני מתאים אישית, נגיד, אני מיכאל בלום. אז מי כן בכל זאת? מישהו שהוא כבר בנה? שוב, אני אציין את זה ככה, שכולנו אור אלוהי ואנרגיית חיים. כולנו אנשי אור בפועל. יש כאלה שיודעים לעבוד יותר עם האנרגיה ויש שלא. נגיד שאספנו 500 איש, מתוכה 144 איש יצליחו להחזיק. אני לא אברור מי כן ולא, אני לא אעשה בדיקה. אז תתני לכל ה-500 להיות חלק מזה, ומי ש... אין גבול, אפשר אפילו... ומי שיצליח, מי שמצליח, הרי אתה לא יכול... כולם מנסים להחזיק את התדר, לא כולם מנסים. לא כולם מצליחים, אבל מי שמתוך זה, ה-144 יצליחו להחזיק את התדר. אז מה שיותר יותר טוב. אני בשבוע מפרסמת את המיזם הזה, יש לי כרגע קרוב ל-30, זה לא פשוט לעשות. בכלל 144. ותחשוב שזה בעולם עוד יותר לא פשוט. אין בעיה, אז אני רק רציתי להדגיש ולהבין, הבנתי ממך, תקני אותי אם אני טועה, שאפילו אם יפנו אלייך 7,890 איש, אין בעיה, כולם יהיו חלק בדורך. מהסיפור הזה, כן. וזה מגדיל את הסיכוי שלפחות 144 נכון. איש יעשו את מה שצריך לעשות. נשמע, אם יהיו 144,000 בכלל זה יהיה. כן. זה יהיה מדהים. אוקיי. אבל אני מסתפקת ב-144, ו-144 בעולם זה... זה יהיה מיזם מדהים אם אנשים מרחבי העולם התחילו להחזיק את התדר ביחד ולא בנפרד. כן, אז מתחת לרעיון הזה הולך להיות קישור למיזם, שזה גוגל פורם, הולך להיות קישור ליוטיוב, שבו את מסגבירה משהו כנראה, יש את הפייסבוק, אינסטגרם, קבוצה שקטה בוואטסאפ וטיק טוק. הפרויקט הזה יש קישור להצטרפות לקבוצת וואטסאפ שקטה, שכשנתחיל לעשות את זה יחד, נדבר על זה שם יותר וינחה את האנשים. אין באמת איזשהו משהו פיזי שצריך לעשות. צריך רק ללמוד להחזיק את התדר ביחד, והמבנה שאני שמה במרחב, יתמוך בתוך התהליך. ואת תתני שיעורים, או נגיד פגישה חד שבועית של כל האנשים, ולקבל הנחיות? אני רוצה להחזיק את התדר לזמן מאוד ממושך, אז מפגש חודשי, שבו אנחנו בודקים איך לדייק את זה קצת יותר, וזהו, זה לא מאמץ פיזי או שחלטני או משהו. זה פשוט להיות בידיעה שאתה מחזיק תדר. ומי שמתעסק בתודעה מבין מה זה אומר. אז גם אני רוצה. אני הולך למלות את הטופס. מבחינתי אתה איש אור ולא בהתעוררות, כי העשייה שלך היא מאוד מקדמת את האינפורמציה שלא רצה בחדשות. וזה מאוד קידם אנשים אחרים להתעורר על עצמם. אז לא יועיל, לא יזיק. הכוונה, אני אצטרף. אם אני לא יועיל, אז אני לפחות לא יזיק. מעולה. יועיל רק יקדם יותר את האנושות, ובטח שאת מה שקורה אצלנו בארץ. כן. אז זה מרגש מאוד מה הפרויקט שלך, וכל הכבוד לך, ואני מאמין שהעברנו את כל האינפורמציה שאנחנו צריכים להעביר, בואי נעשה את זה קצר, לא נחזור על עצמנו, ונתקדם. אז אני ממש נהניתי, וכל הכבוד לך, ואני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה לך. בבקשה, ולכן צופות וצופים עיקרים, תיצרו קשר בפורם, בגוגל פורם, מתחת לרעיון, ותצטרפו ותחזיקו את התדר, וביחד נחיה 30 שנה מדהימות. תודה רבה שצפיתם וצפיתם, וללא צנזורה.